את שתי הילדות האלה. גם יפות, גם חכמות. אל תפחדו המשפחה כי יש לי פה חמסה על הקיר של הגן. גם יפות, גם, קשורה גם לירושלים, נכון. גם חכמות, אבל הכי חשוב שהן חברות טובות ויש להן לב של זהב. אבל אתם יודעים מה אומרים? זה באמת שאני לא סתם אומרת, אני לא יודעת איך זה יצא בדיוק מתאים שהן חוגגות ביחד. הן שתיהן מנהיגות, אבל מנהיגות חיוביות. אם מבקשים משהו בגן, 1 ו2 ניגשות למשימה. בוא, שב. הדס קשירה לדליה לשיחורת. הכל בסדר, זוז קצת. דמתי אני הרבצתי. זוז קצת. הכל בסדר. עכשיו בנות יקרות. אנחנו לא רצינו לאכזב את האורחים, וסבתא בתיה, אל תדאגי, אם היום שתוכלי להחליף אותי, אני אשמח מאוד. אז אל תתאכזבי שבסוף חזרנו, בסדר? יופי. כעת אני אבקש משתי הילדות היפות האלה, שהתמונות שלהם מאז שהן היו קטנות ועד היום, מקשטות את הגן. ואתם לא מאמינות, אתמול דליה סיפרה לי בערב בבית, היא אמרה לי, הגיעו התמונות של עומר. והיום בבוקר של יולי, ואני אומרת לדליה לדבר רק בעברית, והיא אומרת לי בטלפון, סיגל, כפרה איזה תמונות, כפרה איזה... אמרתי לה, דליה, מה זה המילים האלה? אז היא אמרה, תקשיבי סיגל, אני לא יודעת להגיד מילה אחרת, בעברית אין מילה אחרת שמתאים.